לגבי אופציית האיחוד עם בני גנץ. האופציה נמצאת על השולחן, אני לא אוריד אותה עד הרגע האחרון, נהפוך כל אבן. אתקשר לחברי יאיר לפיד ואציע לו להיפגש עוד הערב. אציע לו שוב להניח כל שיקול אחר בצד וביחד להציב את ישראל לפני הכל. שלום לכם וצהריים טובים. מעט לפני השעה 6 בבוקר, אחרי לילה לבן, יצא מבית אחד ביישוב היוקרתי סביון ההודעה על איחוד גנץ ולפיד, ומערכת הבחירות נפתחה מחדש. בביתו של אילן קוברינסקי, איש העסקים וממקימי יש עתיד, נסגרו הקצוות. לעסקה פוליטית שנועדה להציל את גנץ ולפיד מפני הפסד שנראה בטוח. האגו הופסן בצד, לפחות כרגע. זהו המפץ הפוליטי הגדול ביותר מאז הקים אריאל שרון את קדימה בשנת 2005, והוא חולל בשעות האחרונות סדרת רעשי משנה. בעבודה ובמרץ קוראים לאיחוד השורות כדי למנוע קריסה, וגם בצד השני נעשים מאמצים להביא לאיחוד בין הליכוד לכחלון וליברמן, שתי מפלגות הימין שמתנדנדות סביב אחוז החסימה. כל זה קורה לאחר שראש הממשלה הצליח לאחד את מפלגות הימין הקיצוני, ובכך סידר לעצמו רשת ביטחון. בעוד 8 שעות בדיוק, ב-10 בלילה, המועד האחרון להגשת הרשימות, נדע מי עוד יתאחד עם מי. מה שבטוח הוא שבבחירות הקרובות יוצגו לציבור גושי מפלגות, ימין, מרכז ושמאל. זה יעשה סדר וזה גם יהפוך את הבחירות הקרובות לקרב מרתק. הכל פתוח והמשחק רק מתחיל. הקמפיינים יותחלו מחדש. נתניהו נגד 3 הרמטכ"לים ויאיר לפיד אחד. זה יהיה נמוך, אף אחד לא ייקח שבועים, בדרך עוד צפויים הסקרים, וגם היועץ המשפטי לממשלה כנראה יודיע על הגשת כתב אישום נגד נתניהו. בסוף נגיע לנקודת ההתחלה, הבחירות האלה הן בעד או נגד בנימין נתניהו. פרלמנט צהריים, אנחנו מתחילים, צהריים טובים לנילי רייכמן, יועצת אסטרטגית ליניר קוזין שלנו. שלום. צהריים טובים למוטי אוחנה, חבר מרכז הליכוד, זה גם יועץ תקשורת בעברו, גם יועץ אסטרטגי. אז ככה, בואו נתחיל. נילי, מה, איך את בשורה אחת, איך את מסכמת את השעות האחרונות? האירוע הפוליטי של מערכת הבחירות הזו, שלמעשה פותח אותה מחדש, וכמובן, עם הצטרפותו של גבי אשכנזי אל המגרש, it's a whole new ball game. אנחנו מתחילים שוב את מערכת הבחירות, כל המפה משתנה, כל מי שינסה להקיש מהסקרים שראינו עד עכשיו, לסקרים שנביט בהם היום בערב, לחלוטין טועה, לא יהיה שום קשר, הכל משתנה. אם עד עכשיו ראינו 30-32, okay. בעצם מימוש ההבטחה, אני חושבת שתהיה קפיצה משמעותית למעלה. יניר קוזין, כן. האם ישנת בלילה האחרון? אני חייב להגיד את האמת שקמתי כל שעה ועשו לנו את התרגיל הנורא של 5:30 בבוקר, אז יצאה הודעה, אבל ישנתי מעט מאוד. ועד אז, מה שאנחנו יודעים, הם היו בבית, כן, בסביון? לא, הם גם היו בגני התערוכה, בקרוב למטה של בני גנץ. דילגו ממקום למקום, ראינו בסופו של התמונות, זה היה באיזה בית קפה כזה קטן, עם החיבוקים המעניינים. החיבוק הזה זה מבית קפה? איפה? כן, יודעים זה, איפה? כן, אני חושב שזה היה בגני התערוכה, אם אני לא טועה, או ליד שמה. כן, בגני התערוכה הסדתי את מפלגת כחול לבן, זאת אומרת. יש שם למפלגה החדשה. זה רשימה, אני חושב, כמו ישראל אחת, את זוכרת? אז זה כזה רשימה, רשימת כחול לבן, כל אחד ישמור על שם המפלגה שלו. ליום מן הימים שלא נדע, אבל לא נהרוס עכשיו את החגיגה ונדבר על היום של אחרי, כי גם אווירת אופציית הפיצול, לאחר, אם לא תהיה הצלחה גדולה, גם היא קיימת. מוטי אוחנה, אתם במחנה שצריך עכשיו לתת תשובה לאיחוד הזה. אנחנו... איך זה נראה בקבוצות של הוואטסאפ? אתה חבר באיזה 100 כן, קבוצות וואטסאפ של הליכוד, לא? אני לא חושב שיש איזו דאגה, אם כי יש הליכה לקרב, כמו שאומרים. כולם נכנסו לכוננות, יהיה קרב, אני לא מצלצל בזה, אני שותף למה שנילי אמר מבחינת הבחירות, אבל ניתן רק הערה קטנה, אני חושב שנתניהו צפה את המהלך הזה, מה שנקרא בבורסה, המניה כבר נתנה את המחיר שלה, הוא לפני 3 שבועות התחיל את מערכת האיחוד הזאת, לא סתם. שאף אחד לא הבין מה הוא רוצה. שאף אחד לא הבין מה הוא רוצה, וכל הכהנה, לא כהנה, לא משנה, הוא עשה לו את האיחוד שלו, הוא לא גמר אני חושב, הוא עוד יסגור כמה... יש לו כמה שעות. כן, יש לו כמה קצוות לסגור. יהיה קרב יפה, יהיה נחמד, אבל אני אופטימי. אופטימי? אופטימי, כן. טוב. נילי, סיבה לאופטימיות. תכניסי אותנו, את יודעת מה? קצת לראש של יאיר לפיד, את עבדת איתו, היית יועצת התקשורת שלו בבחירות הקודמות. כן.
תראי, כשלפיד הצטרף למערכת הפוליטית, הוא עשה את זה מהסיבה שכולנו רוצים שאנשים יצטרפו למערכת הפוליטית, כי באמת אכפת לו, והוא באמת רוצה לשנות את מה שקורה כאן במדינה, לגישתו ובהתאם למדיניות שאותה הוא מוביל. אני חושבת שבמעשה שראינו אתמול, לפיד גדל היום בלילה, הוא נראה הבוקר קצת שונה, כאילו יש על כתפיו אחריות מעט אחרת. אני חושבת שמציעים למהלך הזה המשותף, אותה קבוצה של ארבעה גברים, דובר עוד רבות מי יש את המקום החמישי, האם זה אכן יהיה אבי ניסנקורן או אישה, אבל אם אנחנו מסתכלים על המהלך בסופו של דבר, בסופו של דבר לפיד אומר, אנחנו לוקחים פה את המעשה הלא קל, אבל הנכון, לטובתה של מדינת ישראל ועתידה. אני עד השבוע הייתי בטוחה שאין לזה שום סיכוי והתכנות, השבוע כשראיתי גם את ההתייצבות ועלייה של לפיד מצד אחד וגם בתנועת מלקחיים את הירידה של גנץ גם בסקרים אבל גם בנאום עצמו שבו הוא תקף את נתניהו ומשם יצא לדרך בעצם הייחוד הזה ראית שגנץ לא מרגיש בנוח עם סוג כזה של קפיין עם סוג כזה של מילים הוא לא רצה להגיע למקום הזה הוא גם אמר את זה בנאום הראשון שננהל שיח מכובד ומכבד וברגע הזה ברגע שהייתה הבשלה פנימית אצל כל אחד מהם זה כבר היה נראה שזה הולך לקרות יניר תן לנו קצת פרטים על איך זה הולך לראות מה שיטת הריצ'ראץ' כן. איך תראה המפלגה הזאת? קודם כל שיטת הריצ'ראץ' אנחנו מדברים על הרוטציה רוטציה בראשות הממשלה שדרך אגב הערת אגב זה משהו שקשה מאוד לשווק לישראלים כמשהו מוצלח רוטציה זה לא משהו שאוהבים זה לא כל כך ברור מי עומד בראש אבל זה הערת אגב מתחילים, הערה חשובה כן, כן. מתחילים בבני גנץ הוא יהיה ככל הנראה שנתיים וחצי בתפקיד ראש הממשלה אז יאיר לפיד שר חוץ בוגי אלון שר הביטחון כמובן במקרה שמרכיבים את הממשלה על אשכנזי עדיין לא ברור איפה הוא נמצא למרות שהוא מופיע כאן על הלוח שלנו אחר כך מתחלפים יאיר לפיד נהיה ראש ממשלה לעוד שנתיים בני גנץ הופך לשר הביטחון, ואז אולי יעלון עובר לחוץ, זה לא ברור. מבחינת הריצ'ראץ', לפי הבנתי יש כמה דיווחים, אני לא יכול לאשר אותם בוודאות, אבל חוסן לישראל מקבל את 12 מקומות ב-30 המקומות של המפלגה הזאת, של הרשימה הזאת, של כחול לבן. יש עתיד עם 13 מקומות, אולי בגלל השינמוך, מי מתחיל להיות כראש ממשלה, אז קיבלו עוד מקום אחד. בוגי יעלון עם 4 מקומות, כולל אותו צבי האוזר. יועז הנדל ועוד שם אחד, וגבי אשכנזי אחד מגיע בגפו, ולא צריך כנראה אחד. בגפו עם מה זה היה? ז'קט השחור הזה, כן. זה בלי זה לא היה קורה האירוע. וזה באמת אולי... למה בלעדיו זה לא היה קורה, אגב? אני חושבת שהחיבור... אני חושבת שכבר אחרי שהוא ראה שזה גמור, אז... אני אגיד לך למה, כי המהלך של החיבור בין גנץ לבין לפיד, זה הצעד הראשון. זה מהלך טקטי. המהלך הטקטי הזה נועד בשביל לייצר את המהלך האסטרטגי. והמהלך האסטרטגי הזה אומר, בוא נשנה את מפת הגושים. גבי אשכנזי הוא כרגע הגורם היחיד על המפה שיכול להביא קולות מגוש הימין, להעביר אותן את גוש השמאל מהימין הרך. אז בואו נעבור למומחה שלנו לענייני מפלגות מרכז, מוטי אוחנה. מי שלא יודע, מוטי אוחנה היה יועץ התקשורת של דן מרידור, שליווה אותו אל תוך מפלגת המרכז. נכון. למה זה דומה או שאולי זה לא דומה הסיפור הזה? מפלגת המרכז שקמה להפיל את ביבי, נכון. היא נועדה כדי מאוד, להפיל... מאוד דומה, מאוד דומה. קודם כל אני מזכיר משהו פה שיניר אמר לגבי הרוטציה. יהיה קשה מאוד למכור רוטציה לאזרחי ישראל. רק בשנה הראשונה, אתה יודע מה זה ראש הממשלה, כולם זוכרים את הקדנציה הראשונה של רבין ואת הקדנציה הראשונה של נתניהו, שלא היו קדנציות מוצלחות. אז להפוך אותם לחצי קדנציה, זה דבר אחד שהם יצטרכו למכור, והוא מאוד מאוד בעייתי. וביבי כבר, אתה אומר, ידע איך לטפל בזה. ביבי עוד לא התחיל אפילו את מערכת הבחירות שלו. הוא רק התחיל את החיבורים, אבל את המערכת הבחירות האמיתית שלו הוא עוד לא התחיל. בנוסף לזה, אני, תראי, יכול להיות שיהיו כמה שיעברו, כמו שהיה במפלגת המרכז, מה שנקרא אנטי ביבי, שיעברו עם גבי אשכנזי, אבל הם יחזרו עוד שבועיים. שבסוף הולכים לקלפי, אני אתן לך דוגמת את אשתי, היא יותר ימנית ממני, הרבה. אז היום היא אמרה לי איזה בס, אני צריכה להצביע ליכוד. אוקיי, היא רצה להצביע לבנט וליותר ימינה. אגב, הזכרנו את מפלגת המרכז, אבל במרכז הם הביאו תשתית מפלגתית. נניח איציק מורדכי, והם הביאו ראשי רשויות. חכי, עכשיו אני אגיד לך מה הולך להיות פה. יתחיל כל רמטכ"ל מביא איתו את החבר'ה שלו מהצבא, שזה המכה הכי גדולה. אין להם מושג בפוליטיקה, הם לא יודעים מה לעשות. הם לא יודעים עם מי לדבר, הם לא יודעים... זה הבעיה של המטה של גנץ. זה קצת מזכיר את אמנון ליפקין שחן. ואז עכשיו התחילו הרמטכ"ל הזה, נגד הרמטכ"ל הזה, נגד האלוף הזה, נגד בוגי, נגד שלושתם,
הולך להיות שם מה שחוקים. חודש וחצי זה הרבה זמן. אף אחד לא מתדרך על אף אחד, אין מלחמות, אין מחנות. בליכוד שקט ורגוע, לא ראינו אף קרב בליכוד. אני אגיד לך מה קורה בליכוד. הפריימריז האחרונים היו שקטים. זה ההבדל. תבדילי, תבדילי. קודם כל יש ראש חץ אחד. כשיש בחירות בליכוד, יש אחד. אני בתוך הליכוד, לא בדיוק ממחנה נתניהו. חד משמעית. אני פה, אני שמש גם בתפקיד כזה בליכוד. יש מועמד אחד, אף אחד לא יצא נגדו, אף אחד לא יגיד כלום, כן? וכולם יתאחדו סביבו. עכשיו אני אגיד לך עוד דבר קטן. כל הימניים שלא באו אף פעם לבחירות, ולא עניין אותם ולא כלום, עכשיו הבית באמת הם ירגישו שהם צריכים לקום וללכת לטביע, ואני חושב שהחבר'ה שלכם יתאילו בפסח קצת לחול ו... בוא רגע, לא יפתלו את הטיולים שלהם, אני מניח, אצלנו יחזרו מחול אם צריך כדי להצביע. רגע, בוא נבין אבל מה האפקט של חיבור עם מפלגה כמו עוצמה יהודית, שבעצם יש שם את תלמידי הרב גנה, זה לא מבריח אנשים? זה לא מבריח אנשים, מכיוון שהאלטרנטיבה היא שמאל. אם האלטרנטיבה לא הייתה שמאל, והיינו משחקים בתוך המחנה הימני, אז אני למשל לא אוהב את הכהניסטים. לא אוהב אותם, לא רוצה שהם יהיו בליכוד, אני לא חושב שאנחנו בכלל צריכים אותם לידינו. אבל כשבמחנה השמאל, בלד זה הגוש חוסם, כן? אני לא רואה איך בלי הערבים הם בכלל יכולים לתת איזה אלטרנטיבה. אבל שבלד הוא הגוש חוסם, אז מי שמוכן לקחת את בלד כגוש חוסם, שלא יתלונן שכהנה הוא מהצד השבוע. לשאלה ששאלת, כי שאלה באמת, האם הכהניסטים מרוויחים קולות? בעיניי הם כן מרוויחים קולות, אבל הם גם מביאים קולות. זאת אומרת, יש להם גם איזשהו בייס, מספיק שהוא שני מנדטים, והוא מחזיר בחזרה. גם כאלה שבדרך כלל לא באו להצביע, יצביעו. אבל בוא תנסה לראות, הרי בעצם נתניהו, מה שהוא עשה בשבועות האחרונים, הוא הרכיב את הקואליציה הבאה שלו. שמענו את דרעי בוקר אומר, אנחנו עד הסוף עם נתניהו. כולל יעדות התורה. אז בוא תסרטט את הקואליציה הזאת. וזאת השאלה באמת מעניינת, כי כמה שהמפלגה, הרשימה, כחול לבן, תביא בסופו של דבר, גם היא תביא 35 ו7 מנדטים. כחול לבן זה לא שם של איזה ארגון, אגב. יש ארגון עתיד כחול לבן שעוסק במסע המתן המדיני. עתיד כחול לבן, מזל שזה לא יצא זה. עתיד כחול לבן, יכול שבגלל זה הם לא בכלל. כן, לא, זה בסדר. אז אני אומר, לא משנה כמה כחול לבן הרשימה הזאת תביא גם עם 35 ויותר מנדטים, היא צריכה בסופו של דבר קואליציה. וכאן הבעיה, כלומר, אם היא תרסק ריסוק משמעותי של מפלגת העבודה ומרץ פתאום תיעלם, ולא יהיה לה עוד מפלגות, ולא יהיה לה מפלגות שהיא תוכל לקחת פנימה, היא בסוף תצטרך לדבר עם הליכוד. ועם הליכוד זה כבר סיפור אחר, זה ממשלת אחדות, זה אחר. מבחינת נתניהו, כמו שאמר כאן מוטי, הוא עבד, אמנם לא התחיל במערכת הבחירות, אבל הוא כבר חשב אחרי הבחירות. יהדות התורה הודיעו היום, עם גנץ ולפיד לא נשב. עם גנץ היינו שוקלים, לפיד לא. ש"ס, שמענו אותם, הימין החדש שמענו אותם. לנתניהו, באופן פרדוקסלי, יש היום יותר ממשלה. נכון, אבל יש לו גם את קואליציית כתב האישום שלו, נילי, לא? נכון, תראי, נתניהו הרי תמיד עושה את זה. נתניהו לפני שבכלל יוצאים לבחירות הוא כבר מרכיב את הממשלה, הוא הרי עשה את זה כשיצאנו לבחירות ב-2008, ובראשית הדרך הטילו את מלאכת הרכבת הממשלה על ציפי לבני שנכשלה בזה, מכיוון שנתניהו שם לה בעצם מקלות בגלגלי הקואליציה שהיא ניסתה להרכיב ומנע את האפשרות הזאת עוד לפני כן. אבל בסופו של דבר אנחנו בעצם נמצאים במערכת בחירות מאוד סוערת, שרק תכריע מה יהיה ברגע שאחריה. זאת אומרת, ברגע שבשבוע הבא נקבל את תשובתו של היועץ המשפטי לממשלה, האם כן או לא יוגש כתב אישום בחפוף לשימוע, שוב יהיה התכווננות מחודשת של המערכת, של המערכת הפוליטית כרגע בתוך הבחירות אל עבר האירוע הזה, ואז אנחנו נוכל לאט לאט לראות לאן הדברים מתבהרים. אני מסכימה שכרגע לנתניהו עושה רושם, שוב, עד שנראה את הסקרים הערב, נראה שיהיה יותר קל להקים קואליציה. אני עדיין אומרת, בואו לא נפסול, כי נתניהו עם כתב אישום, הליכוד לא בהכרח מאחוריו, כמו שאתה אומר, במערכת בחירות, זה כבר משחק אחר. גם שם יש אנשים שאומרים, אנחנו מאחורי המנהיג, אבל אנחנו גם ממלכתיים, לאומיים, אנשי הדר ואנשי הליכוד, ולכן אנחנו לא נוכל להשלים עם רמיסה מוחלטת של שלטון החוק. אני חושבת שיאפשרו לנתניהו, כן, אתה זכאי עד שהוכחה אשמתך, שוב, כאמור, אם אכן יוגש כתב אישום, אבל תנהל את ענייניך מחוץ לאזור. אבל זה יהיה אחרי, כן. אני יכול להגיד בעניין הזה על נילי, אין אדם אחד, אני אומר לך, באחריות, בתוך הליכוד. יכול להיות שכחלון כזה, כמו שהוא אמר, אם כי במצבו הנוכחי לא נראה לי שהוא יגיד עוד איזה משהו בכיוון, אבל בתוך הליכוד אין ולו אדם אחד שינסה אחרי הבחירות להגיד לנתניהו, לך הביתה, או אתה לא יכול להיות. אבל
מהלך כזה של... לא, אני גם... אני גם... שגדעון סער... זה, הוא הרג את זה. נתניהו הרג את זה, וזה שהוא חשף אותו. ומי שיעשה את זה לא יהיה בליכוד. עכשיו, אני רוצה לעלות פה רגע על שולחן הפרלמנט שלנו את משה כחלון, שזה כרגע אחד הסיפורים, הוא יכול להיות אחת הדרמות של הבחירות האלה, יניר. אני שומע יותר ויותר אז קולות. אז בוא רגע, כן, אנחנו נדבר עם מיקי זוהר, שכבר נמצא על קו הטלפון, ונחזור לכחלון. מיקי זוהר, חבר הכנסת מיקי זוהר, הליכוד, צהריים טובים. שלום, צהריים טובים. איך אתה רואה את המהלך הזה כמה? כרגע של התאחדות הימין, וברור שכולם עכשיו יהיו סביב המנהיג, נתניהו? אני קורא לכחלון וליברמן למצוא דרך לשתף פעולה ולהתאחד לקראת הבחירות הקרובות. אני קורא גם למפלגות החרדיות למצוא את הדרך כדי להתאחד לקראת הבחירות הקרובות. זה יכול להבטיח את קולות הימין, זה יכול להבטיח בחירה גבוהה לכולם וטובה, וגם להבטיח את ממשלת המחנה הלאומי, ממשלת הימין, ולמנוע חלילה הקמתה של ממשלת שמאל, של גנץ ולפיד. תגיד, אני מניחה שגם אתה הופתעת הבוקר, או שלא? טוב, לא כל כך הופתענו, זה היה די צפוי. הם דיברו הרבה מאוד זמן וניהלו מסעים ומתנים ארוכים. בסופו של דבר הסתבר שהמסע ומתן הבשיל, ובלבד שהם יצליחו להוציא את נתניהו מתפקידו. הם פועלים כמובן להקים פה ממשלת שמאל שתסכם את מדינת ישראל ואת עתיד מדינת ישראל. ואנחנו נעשה את הכל לשכנע את הסיבור שישאר איתנו וימשיך לתמוך בנו, כמי שמייצגים את העמדות שלו, וזה רוב הציבור, עמדות ימין, ברורות ונחרצות. מיקי זוהר, איך אתה, אתה בטח תסתובב גם בכנסים, בחוגי בית, או אתה מן הסתם, גם פה אנחנו שואלים אותך, איך מסבירים לציבור שלכם שרובו הוא לא כהניסטי והוא לא ימין קיצוני, את החיבור הזה עם העוצמה היהודית, עם בן גביר? כמו שגנץ ולפיד מתכוונים להסביר לציבור השמאל שלהם, שהם לא בהכרח משקפים את עמדות מרץ או הרשימה המשותפת. אנחנו מייצגים את הימין, הימין האמיתי, הימין הישר, הימין ההוגן והימין השקוף. בשונה מהם שמנסים להתחפש לימין, בזמן שהם בכלל אנשי שמאל, ומדברים גם בהתאם לעמדות של שמאל, וגם חוברים לאנשי שמאל. ולכן האירוע הזה מבחינתנו הוא אירוע אחד פשוט. זה או הימין בראשות נתניהו, או השמאל בראשות גנץ ולפיד. ואני מקווה שהציבור יכריע בצד שלנו, כי זאת תהיה החלטה הכי נבונה מבחינתו. איך אתה מתרשם גם משיחות עם חברי מרכז, מקבוצות הוואטסאפ שלכם? מה... אני חושב שזה דווקא הכניס את כולם לרצון יותר מאוד, מה שנקרא, הרבה יותר אנרגיות יש אצל כולם. אנשים עכשיו באמת חדורי מוטיבציה ורוצים לעבוד קשה, להבטיח את ניצחון הליכוד בראשות נתניהו. אני חושב שכולם קצת נוטים לשכוח, לאור כל האירועים הפוליטיים, את הרדיפה הבלתי פוסקת כלפי נתניהו, למרות העבודה הנהדרת הוא עשה בשנים האחרונות, גם במישור הבינלאומי, במישור הביטחוני והכלכלי. ואנחנו כמובן נודיע לציבור ונראה לציבור מה ההבדל בינינו לביניהם, ואני בטוח שהציבור בסוף יכריע דווקא לצד שלנו, וטוב שכך. ואם יגיע הרגע, וכנראה יגיע לפי הערכות שהיועץ המשפטי יודיע על הגשת כתב אישום, בכפוף לשימוע, זה לא יכול לשנות את התמונה? היועץ המשפטי לא יעשה החלטה שכזו, כי זאת תהיה החלטה לא טובה מבחינתו להתערב במערכת הבחירות, ובעצם אולי לקבוע את תוצאותיהן. אגב, אני שוב לא יכול לומר לך שזה יקבע דווקא לצד שלהם. יכול להיות שזה יקבע גם לצד שלנו, כי אנשים יכולים לכעוס על ההחלטה ולהצביע דווקא לנו למרות ההחלטה הזו שחלילה... זה שווה לכם, זה משתלם לכם, לא חבר הכנסת זוהר? אנחנו לא רוצים עזרה. אנחנו רוצים שהציבור יכריע ושהציבור יקבע, ולא החלטות של יועץ משפטי כאלו אחרות, ולכן אני סומך על יועץ המשפטי במקרה הזה שיקבל את ההחלטה הנכונה. אבל מעבר לכל זה, אני חושב שבסופו של יום מסתכלים על העשייה הנהדרת והרחבה שלנו של הליכוד בראשות בנימין נתניהו, לעומת מה שמציעים לנו כרגע גנץ ולפיד, ואני חושב שאנחנו מנצחים אותם בכל הפרמטרים, למעט טענה אחת שלהם, ביבי, ביבי, ביבי. אין להם שום טענות משמעותיות, ענייניות, אין להם שום דרך
אין להם שום רצון לשנות משהו. טוב, החלפת שלטון, זו גם מטרה. אין בעיה, אבל רק שתביאו את הנסיבות שישכנעו את הציבור להצביע להם. טוב, אני מניחה שיש עוד חודש וחצי, אנחנו נשמע מכאן ומשם, כמובן, את כל הדעות. חבר הכנסת מיקי זוהר, הליכוד, תודה רבה. תודה רבה גם לכם. אז נחזור פה לענייני כחלון, דיברנו על כחלון, ומיקי זוהר אומר, אני קורא לכחלון ולליברמן להתאחד, יכול להיות שזה יהיה איכות הבא בעצם? עם ליברמן אני לא יודע כמה זה עוד אפשרי, אבל עם כחלון זה כן אפשרי, וזה נמצא על השולחן, אני שומע גם אנשים מצד כחלון, שמעתי במקרה את חבר הכנסת פולקמן מתראיין ברדיו, ואומר, אנחנו אנשי יותר קרובים לנתניהו מאשר לגנץ, אנחנו נתמוך בנתניהו, אלה קולות. לא, אבל גם פולקמן גם דיבר מאוד קשה על הייחוד עם הימין הקיצוני. נכון, דיבר... ואני אגב שמעתי מהשעתיים האחרונות מהסביבה של כחלון, שהוא ירוץ עד הסוף, הוא ישווק את עצמו כימין השפוי. לא יודעת בסדר. כמה זה... הכל מצוין, יכול מאוד להיות שזה מה שהוא רוצה, אבל אם, וגם הבעיה עם כחלון, או היתרון שלו, שהוא מכיר את נתניהו, כלומר, הבטחות של נתניהו, הוא מכיר ואולי שבע מהם, לכן קשה יותר להביא אותו למסע ומתן. יחד עם זאת, אני חושב שבשעות הקרובות כן יפעל עליו לחץ, הוא כן ישקול את זה בסופו של דבר. להגיד לך שזה יקרה, אני עדיין לא יודע, זה נראה יותר רחוק, כמו שאת אומרת, אבל זה קיים ומדברים על זה ברצינות רבה. מילי, השאלה אם נתניהו ירצה את זה, כן. אחד, השאלה, איזה קולות של כחלון נשארו לו? האם הקולות שנשארו אצל כחלון קולות הימין, או זה קולות השמאל? אם זה קולות הימין... ברור. זה רובם קולות הימין, רואים את זה בסקרים. אז אני חושב שאם הוא יבוא, זה יהיה צעד מעולה מבחינתו, ואם הוא לא יבוא, אני חושב שאנחנו נשתה לו אותם במהלך קמפיין הבחירות. כן, זה כי בסוף. אנחנו, כן. כי אם אנחנו... כן, נילי, זה... משפט סיכום שלך. תראי, ליברמן בבעיה מכיוון שהוא כבר הגיש את הרשימה אתמול, זה גם מה שמונע בעצם מאיחוד חרדי בתגובה למפץ במרכז, מכיוון שיהדות התורה הגישה את רשימתה אתמול. כחלון בבעיה, באותה בעיה שנמצאת באורלי לוי הבוקר, הם שניהם בעצם יודעים שהם בזנבות ראשי החץ של האירוע הפוליטי הזה שלפנינו, ולכן הם בהכרח יותר ודאי שישלמו את המחיר, הם וליברמן, ולכן תמר זנדברג שנמצאת באותה בעיה, מנסה לעשות הכל כדי לייצר את האיחוד של מרץ עם מפלגת העבודה. אוקיי, טוב, נילי, את תחזרי לפה אחרי פרלמנט צהריים לתוכנית המזנון, ובינתיים אנחנו בעיצומו של יום מאוד דרמטי. אתם לכו ותביאו עוד מידע. עד 10 בערב הכל עוד קורה, זה מה שחשוב. קורה הכל פתוח, הוא לא קורה אל מול המצלמות, הוא קורה עכשיו בחדרים, קורה עכשיו אצל נתניהו על קו הטלפון. קורה כל הזמן. ואנחנו עד 10 נדע הכל. נדע את כל התשובות. נילי רייכמן, תודה רבה. יניר קוזין, תודה רבה. מוטי אוחנה, תודה רבה. ועכשיו אנחנו עוברים לימין, החלטת מרכזי הבית היהודי והאיחוד הלאומי לאשר את צירופה של עוצמה יהודית שמזוהה עם דעותיו של מאיר כהנה, הובילה את יושב ראש ועדת הבחירות המרכזית השופט חנן מלצר להתבטא באופן חריג מאוד. מלצר אמר הבוקר שההסכם בין הליכוד לבית היהודי הוא תקדימי, וייתכן מאוד שיגיע לדיון משפטי בוועדה. איתנו הפרשן המשפטי של כלכליסט, משה גורלי. שלום, משה. שלום, שלום. אז מה ההיתכנות באמת של ברור משפטי כזה? תראי, יש פה בעיה די תקדימית שלא היינו עדים לה, שלמעשה... יש איזושהי מפלגה שקוראים לה בית היהודי שרצה בשתי רשימות, ויש חבר כנסת שירוץ בשתי רשימות במקביל. והחוק הזה אוסר על האפשרות הזאת. סעיף 58 לחוק הבחירות לכנסת אומר שאדם יכול להיות מועמד ברשימת מועמדים אחת בלבד. ואנחנו מוצאים חבר כנסת שיהיה גם בליכוד, ויום אחרי הליכוד, יום אחרי הבחירות, יעבור חזרה לבית היהודי. אבל הסוגיה יותר חמורה לדעתי זה הכנסת או החזרת הכהניזם לכנסת, לאחר שיש לנו חוק יסוד שאוסר על מפלגה שמסיתה לגזענות, ששולל את האופי הדמוקרטי של המדינה, לרוץ לכנסת. אז יש את העניין האחד של ההסכם עם השריון, ויש את העניין של המצע שעוד צריך לראות אותו. אבל המצע זה, אתה יודע, כאילו, זה לא מפלגה שהיא כרגע לא בסטטוס של לא חוקית.
היא חוקית. נכון, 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 נכון. אני אומר, כרגע אפשר, הרי גם מיכאל בן ארי היה כבר חבר כנסת באיחוד הלאומי, בתחילת שנות ה-2000 או משהו כזה, אבל נכון שאין פה איזושהי בעיה משפטית, אבל אני חושב שהכנסת הכהניזם חזרה לכנסת והפיכתו לשותף לגיטימי של הימין הפוליטי לקואליציה, בעיניי חמורה יותר מכל הכשלים המשפטיים של שריונים ודברים מהסוג הזה. טוב, בסופו של דבר מה שיקבע זה החלטה משפטית בעניין הזה, כן. אבל הנושא עצמו, הרי בסופו של דבר חבר הכנסת מתמודד במקום מסוים ברשימת הליכוד. מה שיקרה אחר כך, אתה יודע, זה יכול לקרות כן. אותו. כן, לא, אני אומר, זאת הבעיה שכנראה השופט מלצר התכוון אליה, כי בישראל הבחירות הן בין רשימות של מועמדים, ורשימת מועמדים יכולה לכלול מפלגה אחת או כמה מפלגות, אבל במקרה הזה החוק מחייב לרשום מי ששייך לאיזושהי מפלגה, והחוק אינו מאפשר למפלגה אחת לרוץ בשתי רשימות במקביל, ולחבר כנסת לרוץ בשתי רשימות במקביל. זאת כרגע הבעיה. ולהערכתך זה יגיע לדיון משפטי? כן, זה יגיע לדיון משפטי. הכל כמעט מגיע בסופו של דבר לדיון משפטי. אין ספק שגם זה יגיע לדיון משפטי. אבל בוא ניקח, נניח ברשימה אחרת. זה כמו, אתה יודע, שאורלי לוי תוך כדי תנועה עזבה את מפלגת האם שלה, את הבית היהודי. סליחה, את ישראל ביתנו. אז זה... לכאורה זה לא משהו שהוא לא חוקי. אתה אומר, אם מראש עושים את זה בכוונת מכוון, אז זה בעייתי. ואם הם לא יגידו את זה? הרי בסופו של דבר זה לא שהוא רץ בשתי רשימות. יש שם אחד ברשימה אחת. לא, אותו חבר כנסת, אני לא יודע אם זה יהיה אלי בן דהן או אורית סטרוק, יוצא שהיא תרוץ גם ברשימה של... גם בבית היהודי וגם בליכוד. הוא לא ירוץ, אותו שם לא יהיה בשתי הרשימות, למיטב הבנתי. כן, אבל יום אחרי הבחירות הוא אמור לחזור לבית היהודי. נכון, אבל אתה יודע, זה קורה, זה לפעמים קורה במפלגות. אתה אומר שמראש, בגלל שהכוונה היא מראש לעשות את זה, אז... נכון, בגלל שזה הכוונה מראש. כשזה קורה ומי שמתפצל, אז יש גם הגבלות על הפיצול, בגלל זה אורלי לוי לא יכלה לרוץ להתפרף לרשימה של לפיד היה חבר בה, ואז נוצרות באמת מגבלות על הפיצול. אבל כמו שאי אפשר, אתה יודע, גם אנשים שמתחתנים, אז אי אפשר להכריח אותם לחיות ביחד, אם הם רוצים לאחר מכן להיפרד. אין חוק ואין כוח שיכול ביחד. אבל לעשות את הפוליגמיה הזאת מראש, זה מה שעשו. הערכה שלך, זה יגיע לדיון משפטי? ואיך זה יסתיים? תראה, זה יגיע לדיון בוועדת הבחירות. תמיד החלטה של ועדת הבחירות יכולה להגיע אחרי זה לבג"ץ. יש לזה המסלול הרגיל. המסלול הרגיל זה ועדת הבחירות, שיושבת כגוף מעין שיפוטי על כל הדינמיקה של הרשימות והמפלגות. ולאחר מכן, בג"ץ הוא הגוף שאפשר לפנות אליו בערעור על ההחלטה של ועדת הבחירות. משה גורלי, הפרשן המשפטי של כלכליסט, אני מאוד מודה לך. כן, רק אני אומר אותו, אם מדברים על דברים משפטיים, אז כדאי תמיד להגיד שיש עוד רשימה אחת שאנחנו מחכים לה, והיא לא הרשימות שיוגשו היום, אלא הרשימה של היועץ המשפטי לגבי סעיפי האישום, שאמורה להיות מוגשת עד כנראה לפני הבחירות, כנראה עד... טוב, אבל אין לזה משמעות משפטית, יש לזה רק משמעות אלקטורלית. זה לא שנתניהו לא יוכל להתמודד בבחירות, אנחנו יודעים שהוא מתכוון כן, לא, להתמודד. כן, אני אומרת שהרי כל הדיון שלנו הוא עירוב כזה של בין פוליטיקה. כן, נכון, אבל לזה משה היו משמעויות כן. אלקטורליות. אנחנו מאוד מודים לך, תודה רבה. כן, תודה לך, ביי. כדי להמשיך בדיון אנחנו מצרפים את יאיר קראוס, עיתונאי מקור ראשון ואיש עוצמה יהודית שנמצא כאן לצידי באולפן. חבר הכנסת לשעבר מיכאל בן ארי, שאתה הוצפת במקום החמישי ברשימה המשותפת. רשימות צריכות להיות מוגשות בשעות הקרובות. כן, אבל אתה יודע כבר שתהיה במקום החמישי? זהו ההסכם. זהו ההסכם. למה? יכול להיות שמשהו ישתבש? אתה נשמע לי כזה ספקן. אני מעריך שלא, אבל כיוון שאת יודעת, בפוליטיקה זה עולם האפשרויות הבלתי מוגבלות, אין משהו שצפוי שאמור לשבש את ה...
את המהלך הזה. המהלך הזה הוא הולך וצועד קדימה. היה היום איזה סוג של שינוי כשיפת ארליך פרשה מהבית היהודי. מה אתה יודע לספר לנו על זה? אתם לא הורפתם בעת. אנחנו באופן עקבי ושיטתי לא התערבנו במה שנעשה במפלגות אחרות. לצערנו, יש כאלה שניסו להתערב אצלנו, אבל אנחנו באופן עקבי, מדובר בבלוק טכני, לא מדובר באהבה. מדובר ב... יש ספינה שצריך להעביר אותה מצד אחד לצד שני, וצריך כמה שייטים. כל אחד לוקח משות ומעבירים את הספינה לצד השני. אוקיי, אז חבר הכנסת בן-ארי, רגע, נעצור. חבר הכנסת עדיין, הייתי. חבר הכנסת לעתיד אולי. מיכאל, זה בסדר. מיכאל בן-ארי. יאיר קראוס, מה נשמע? היי, בסדר גמור. את לא יודעת איזה שערה מתחוללת בחוץ בציוד הדתית. לא שערה של גשם, אבל שערה... לכן אנחנו איתך. רשתות חברתיות בפאניקה. נראה שהרכשתות החברתיות, בעיקר במגזר הציוני דתי, תחושה מאוד מאוד קצת של אובדן דרך, אובדן כיוון, כאשר הציוני הדתית היא לא מאוד מבינה בפוליטיקה, היא לא מבינה יותר מדי מאחרי חיבורים, אלא בעיקר מדברת בשפה ערכית, והשפה ערכית אומרת שאנחנו לא מוכנים להיות איתם, לא מוכנים להיות עם הכהניסטים, אנשי עוצמה לישראל, לפחות כך אפשר לשמוע את המיינסטרים בציוני הדתית, ואולי גם במגזר החרדי-לאומי, שעכשיו מוביל את הטון בבית היהודי, ואנחנו שומעים המון קריאות של בלבול, של חוסר הבנה וידיעה של מה לעשות. לא מעט גם אנשים משמעותיים בבית היהודי שמודיעים היום וגם אתמול שהם נוטשים את הבית אחרי לאן? המהלך של הימין החדש. למפלגת הימין החדש? שברגע... למפלגת הימין החדש? לפחות ככה זה נשמע. כן, אז רגע, בואו נאפשר למיכאל בן-ארי פה להשיב. שלום יאיר, אתה... אתה איש ותיק ומנוסה. שלום מיכאל. שלום, שלום יאיר. קודם כל, עורך העיתון שלך, חגי סגל, הוא בהחלט לא איש עוצמה יהודית, בהחלט שייך למיינסטרים של הציונות הדתית, והוא מטיף לאיחוד הזה כבר זמן רב. כמו שאתה יודע, אי אפשר לעשות הערכות על פי כמה אנשים קולניים. אתה יודע שעמית סגל, איש ערוץ 2, שאל בנוכחות של הרבה אנשים מי בעד האיחוד, וכל הנוכחים באולם שהיה שם במלון קראז'ה, אחד המלונות שם, כנס של בשבע, כנס ירושלים, כל האנשים כאיש אחד הצביעו בעד איחוד. כל הסקרים, מדובר ב-80% תמיכה. ה-20% זה אלה שבמילא עברו לצד השני. אתה בתוך עמך יושב, ובכל מקום שאני הסתובבתי בו, וזה דבר שגרם לנו להגיע למצב של דרשנו הרבה הרבה פחות ממה שמגיע לנו, כי דרישת הציבור הייתה לכו ביחד, אין על מה לריב. ילד שלי שלומד בישיבת סדרות, כרגע משרת בצבא, 600 תלמידים שם. הם לא צריכים להיקרע בין מי שתומך בזה לבין מי שתומך בזה. יש כאלה שיותר מכבדים את זה, יש כאלה שיותר מכבדים את זה. יש פה היסטריה, העניין הוא שיש פה היסטריה. איזו היסטריה מלאכותית של כמה אנשים קולניים, יאיר, יאיר, ההיסטריה הזאת... זה היסטריה מלאכותית, אבל זה היסטריה ש... כן, אבל מה שמעניין בהיסטריה הזאת, שמי שמייצר אותה, אני לא חושב שהם דווקא גורמים בתוך הציונות הדתית. לדעתי, מי שמייצר את ההיסטריה הזאת, זה גורמים שמנסים לפגוע אולי, ואולי מנסים כבר מעכשיו למשוך קולות. אני אדבר איתך בשפה של הדתיים. אני אדבר איתך בשפה של הדתיים, ברשותך. יש כאלה שאומרים שכשהאחדות באה, אז השטן מרקד. אז יש מי שרוצה לרקד בתוך הדבר הזה. כל מי שרוצה ברעת... הרשימות האלה מדבר על תלכו בנפרד. כל מי שלמד חשבון של כיתה א' יודע ששנינו היינו בסכנה מאוד גדולה. אנחנו אף פעם לא אמרנו, כמו אחרים, יש לנו 17 מנדטים, יש לנו 20 מנדטים. אנחנו יודעים בדיוק לקרוא את המנדטים. יודעים שעוצמה יהודית, דברים של מן הצמח השבוע, היא כל הזמן בעלייה. אבל אנחנו מבינים, נתניהו יגיד שהוא בסכנה מאוד גדולה, ישתה חצי מנדט, רבע מנדט, וארבעה מנדטים של הציונות הדתית, וארבעה מנדטים שלנו ילכו לאיבוד. אז אנחנו ביקשנו, רבותיי, לא סיפור אהבה. הרב סדן לא צריך להתאהב בי, הרב סדן הוא לא מייצג של החרדל, רבני החרדל, אני ישבתי עם רבני החרדל השבוע, עם הרב יהושע שפירה, עם הרב... זו הנקודה בדיוק שגם אני מעריך שבבית היהודי ובאיחוד הלאומי וגם בשמאל ישראל יפנו לציבור ויאמרו, תקשיבו, גם אם זה לא נראה לכם טוב וגם אם לא הייתם תומכים ברשימה כי זה לא החלום שלכם, בסופו של דבר המטרה היא לקחת את הספינה ולעבור לצד השני. יאיר, יאיר, מה אתה יכול להגיד לנו על יפעת ארליך, על נסיבות הפרישה? יש כמה דיווחים סותרים, מצד שני יש הדיווח שאומר שהיא פשוט אמרה אני לא מוכנה לייחוד הזה, וגם שהיא דרשה יותר מדי שליטה
ומעורבות במה שקורה על מפלגה, וזה שידוך שכנראה לא הצליח יותר מדי. הקדוס ביילי, הקו השבר שיפעת ארין חזבה את המפלגה, זה בגלל עוצמה לישראל כנראה, אבל היו לכך עוד כל מיני דברים שם בשידוך הזה לא הצליח, אבל המהלך הזה לדעתי צפוי לפגוע בבית היהודי, בשעה שאנשי הכיפה הסרוגה, הציונות הדתית הקלאסית, אולי המיינסטרים יגידו ויאמרו, אין מי שברשימה היום בבית היהודי שיכול לייצג אותנו, אין מי שיכול לייצג אולי את אמנת גביזון מדן, האמנה של עניינים של דת ומדינה, כאשר המחשבה והדאגה היא אולי שהיום המפלגה שמדברת לציונות הדתית, למיינסטרים, הפכה להיות המפלגה של נפתלי בנט. Okay. ושימו לב, זה גם מהלך שלדעתי נפתלי בנט מכוונת עליו לגמרי. כשהוא עזב את הבית היהודי, הוא הצהיר, המפלגה שלי לא הולכת לפנות לציונות הדתית. המפלגה שלי הולכת ברור. לדבר לחילונים, לקהל הליכוד, והיום אנחנו רואים, אם פחדנו מזה שנפתלי, בנימין נתניהו ישתה את המנדטים לבית היהודי, היום מי שהולך לשתות את המנדטים לבית היהודי זה נפתלי בנט לחלוטין. יאיר קראוס, תודה רבה לך. אם אפשר הערה ליאיר, תישאר איתנו. כן, יאיר, תישאר איתנו. תישאר איתנו, הערה אחת. בכל הסקרים, מה שנשאר מהבית היהודי הוא 1% עד 1.2%. אין הרבה מנדטים. מהבית היהודי? מהבית היהודי. בכל הסקרים צריך להבין שהרבה רעש, הרבה רעש, אבל הם לא שווים יותר מאחוז. בנט כבר לקח אותם, לא נשאר שם הרבה. זו מפלגה שיכולה להגיד, אני לא בן ארי, אבל היא לא יכולה להגיד מה היא כן. היא לא יכולה להגיד מה היא כן. אתה מבין, כשאתה אומר לי, אמנת גביזון מדן, אומרת את זה גם הילד שקד. אז במה אתם נבדלים מהילד שקד היום? או לא אתם, או מי שמייצג את זה כבית יהודי. אנחנו נפרדים מיאיר קראוס. יאיר, תודה. תודה, יאיר, החכמת אותנו. אנחנו נשארים פה איתך, מיכאל בן ארי. אז בוא ככה, כל איך משווקים באמת את הייחוד הזה מול הטענות כלפיכם, תלמידי הרב כהנא? אני לא מצליח להבין. לא, אז בוא תסביר, לכן אני שואלת אותך. קודם כל זכות להיות תלמידו של הרב כהנא. אוקיי. זה מפלגה אגב שהוצאה מחוץ לחוק. תנועת כך הוצאה מחוץ לחוק. הרב כהנא עצמו לא הוצאה מחוץ לחוק. אנחנו מאז נבחרנו לכנסת. זה אותו דבר, לא הרב. אני שמעתי קודם את הפרשן המשפטי, זה היה מביש לשמוע אותו. אני חייב להגיד, היה מביש לשמוע אותו, לא רק בקשר למה שהוא אמר לנו, גם בקשר לדברים אחרים, חוסר הבנה של איך שמתנהלת הכנסת. ממש הוא צריך ללמוד כמה דברים בסיסיים. צריך להבין, אנחנו היינו בכנסת, נבחרנו, אי אפשר לפסול אותנו, אנחנו לא עוברים על החוק. המצע שלנו הוא מצע שעוסק בעלייה, עוסק בחינוך, הוא עוסק גם כן באויבים שלנו, עוסק בניצחון, ערך הניצחון של צה"ל, הוא עוסק גם כן בשוויון. אם יש מגנומטר ליהודים בכניסה להר הבית, אז אולי כדאי שגם יהיה מגנומטרים לערבים ולא רק ליהודים. למה אפליה? למה גזענות נגד יהודים? אוקיי, אני מאוד מעניין אותי לשאול אותך, כי אני יודעת, גם היית פה לפני כשבועיים, על המאמצים של נתניהו, הרי גם התקשר אליך לא מעט פעמים. לא? לא קיבלת ממנו שיחות טלפון? לא קיבלתי, לא קיבלתי, בוא נאמר ככה. הוא היה מחזר מאוד נילב, איך זה? תראו, נתניהו, כולם מודים בזה שהוא איש פוליטי. הוא גאון פוליטי, הוא ראה את הסקרים, והחשש המאוד גדול של נפילת מנדטים. הוא גם ידע שאנחנו סוג של פסיכים, אנחנו נתמודד, יש לנו אמירה אידיאולוגית והיא תשמע. ולא היה עוזר לאף אחד, כי אנחנו, יש לנו אמירה אחרת באמת מהבית היהודי ומהאיחוד הלאומי. הם טענו שאנחנו מגזרים. אני אומר, 6 שנים איש לא העלה על ראש דאגתו את מה שקורה בדרום תל אביב, את מה שקורה בנתניה מבחינת המסתננים. זה אסון שרובץ לפתחנו, זה רובץ לפתחם של ילדינו, ואף אחד לא עוסק בזה. Okay. כשאני הייתי בכנסת, עסקתי בזה. אני אמשוך לעסוק גם בדברים אחרים שהם מאוד מגזרים, יעסקו בתקציבים לחינוך, לכל מיני דברים חשובים שלהם, אבל אנחנו נעסוק בדברים כלליים יותר, ולכן אנחנו חייבים להיות שם. הקול שלנו חייב להישמע. יש ציבור מאחורינו. טוב. עכשיו כשהתאחדתם, אז התחושה יותר בטוחה, בטח לקראת הבחירות האלה שתיכנסו, הדברים משהו, אני חייב להגיד משהו מתייחס. ברורים, משהו קצר, כן? משהו קצר, שהפוך ממה שנדמה, שהחיבור שלנו יצר רתיעה, יצר התלהבות. אנשים אוהבים אחדות. נכון, יצר התלהבות במקום מסוים ורתיעה, אולי אצל הליכוד הרך, אבל אנחנו הוא הביא התלהבות איפה שיש מנדטים. מיכאל בן ארי, מקום 5 ברשימה המאוחדת המשותפת, שאיך קוראים לה? אני חושב שקוראים לזה, אנחנו לא נתעקש על השם שלהם, לנו קוראים עוצמה יהודית, הם קראו לזה הבית היהודי, אני יודעת שהאיחוד הלאומי רוצים לצרף את השם האיחוד הלאומי, לנו זה לא עקרוני. אוקיי, תודה רבה מיכאל בן ארי. המהלך של גנץ ולפיד יצר גם לא מעט בעיות עבור מפלגות אחרות שמצאו את עצמן בין לילה תחת סכנת אחוז החסימה. אחת היא מפלגת כולנו של משה כחלון, והשנייה היא ישראל ביתנו של אביגדור ליברמן. מה עתידן של המפלגות האלה ביום כזה דרמטי ובמערכת בחירות כזו דרמטי? אנחנו מצרפים את העיתונאי יבגני סובה, מקום שלישי ברשימת ישראל ביתנו. שלום יבגני. שלום, אני שומע אותך מצוין, כן. שלום, ואיתי באולפן חברת הכנסת טלי פלוסקוב מכולנו. שלום. שלום, צהריים טובים.
יבגני, מה, ממה שאתה יודע, העיתונאי לשעבר, יבגני סובה, ממה שאתה יודע, מה האפשרות שיהיה איחוד בין כחלון לישראל ביתנו? קודם כל, מבחינה טכנית זה בלתי אפשרי, כי ישראל ביתנו הגישה אתמול את הרשימות, וברגע שהוגשו הרשימות אז אין אפשרות. אבל אם את שואלת אותי אם צריך איחוד, אנחנו בוודאי שאומרים לא, לא צריך שום איחוד. אני מזכיר לך ולכל הצופים, שבשנת 99, שהוקמה מפלגה, כולם התקשו ואמרו שישראל ביתנו לא עוברת, התקשו לליברמן אז בזמנו, לפני 20 שנה, ואמרו שישראל ביתנו לא עוברת אחוז החסימה. בבחירות ב-2015, אני מזכיר לך, כולם דיברו על פרשה 242, וישראל ביתנו לא עוברת אחוז החסימה, כי הם קיבלו כמעט 7 מנדטים, 6 מנדטים, המנדט השביעי דרך אגב עבר לכולנו, למשה כחלון. היום אני חושב שהסקרים שהם מפרסמים היום, הם פשוט לא מתארים נכון את התוצאה של בקרב העולים החדשים. הרבה אנשים פשוט לא משתתפים באותן סקרים, ולכן אנחנו מסתכלים על מה שקורה, אבל אנחנו לא מודאגים מהמצב. ויש, ממה שאתם יודעים, יש גרעין קשה של מצביעים מקרב העולים, שמה העומדן שלו? הוא 4 מנדטים, 5 מנדטים, שהם בטוחים. תראה, אם אני עושה לך פה ניתוח עכשיו, כפרשן, ניתוח של כל הרוסי, כמו שאומרים, אז יש בין 13 ל-15 מנדטים. אבל זה מזמן כבר לא קיים באופן הזה. לא, לא, זה קיים עדיין, זה קיים, אל תשכחי שיש גם העולים החדשים שמגיעים, יש הרבה אנשים שזה קיים. לא להתייחס לכל הרוסי במרכאות, זה גם לא נכון מכל הבחינות, ואני חושב שגם טלי פה תסכים איתי בעניין הזה, יש גם קולות גם שמפלגות מחזרות אחרי הכל הרוסי. דרך אגב, אני לא ראיתי למשל במפלגת גנץ לפיד, חוץ מיולר רזבוזוב, שהוא במקום יש עתיד, אין שם נציג, שום נציג שמדבר לקהל הזה. לא, אבל יש, אתה יודע, יש את ה, כמו שאמרנו, הגרעין הקשה של ליברמן מתחזק אותו כל השנים האלה, והוא מכיר אותו ממש, כמעט בשמות אחד לאחד. מה העומדן שלו במנדטים? הוא לא 13 מנדטים, הוא היה 13 מנדטים. אני התייחסתי לכל הרוסים. לא, אז דבר לכל של ישראל ביתנו. יש, שוב, בשביל להבין את הבייס של ישראל ביתנו, את צריכה להבין שזה מתחלק בין ישראל ביתנו לליכוד, שזה הרוב, ויש גם מנדט או שניים, שמנדט וחצי, למשל, יש עתיד קיבלו בבחירות ב-2015, ומנדט, מנדט וחצי עבר לכולנו, מכל הסיבות. אבל הרוב, הכל הרוסי הוא מתחלק בין ישראל ביתנו לליכוד, שמה זה אומר? זה אומר שרוב האנשים, זה אנשים שיש להם השקפת עולם ימני, והיום כשמסתכלים על המפה, ואומרים, בעצם, עזבו את המהפך הזה, עזבו את ההתלהבות מהמהפך, מה יהיה ביום שלאחר הבחירות? האם אנחנו נראה את ממשלת גנץ ולפיד, שבלאו הכי מצטרפת, יכולות להצטרף מפלגות חרדיות, אם הם ירצו לשבת בקואליציה, או מפלגת ליכוד שמקימה את הממשלה הימנית, שישראל ביתנו חלק, יכולה להיות חלק מהממשלה הזאת. ישראל ביתנו היום לא מוכנה, ואת זה גם התחייבות שלנו. אנחנו לא נהיה מפלגה שתרכיב את הקואליציה של גנץ ולפיד. זה המסר שאנחנו מאתמול, גם משלשום, אגב, אמרנו את זה לפני האיחוד. אנחנו לא נצטרף לממשלה, לא נהיה אותו... יבגני, עוד שאלה. מה קורה אם, אתה יודע, אתם רצים בנפרד, מגיע שבוע לפני הבחירות, הסקרים מראים שאתם לא במצב טוב, מתחת לאחוז החסימה, ואז נתניהו עושה את מה שהוא יודע הכי טוב, כמו שאומרים, שוטה אתכם, אומר, חבל לבזבז את הקולות, זה קולות של הימין, בואו תצביעו אל הליכוד. כמה עוברים אז לליכוד? את שואלת אותי בתור מי? מאיפה אני יודע מה יהיה בשבוע לפני הבחירות? לא, אתה יכול לדעת, מה, המצביעים האלה הם ימנים? זה מצביעים ימנים? זה צריך להיות ראש ממשלה, והילרי קלינטון נשיאת ארצות הברית. אז אני אומר לך שהיום ראש הממשלה נתניהו, דרך אגב, זה מה שאני שומע מהליכוד, אני מדבר גם עם אנשי ליכוד, הם לא מעוניינים לתקוף את ישראל ביתנו, משום שישראל ביתנו היא רצה לבד, והיא תהיה חלק מהקואליציה, והיא צריכה להיות בקואליציה של ימין. ולכן, הדאגה הזאת צריכה להיות דאגה של ראש הממשלה. אנחנו בטוחים, יש לנו סקרים פנימיים שלנו, אנחנו בטוחים, לא מדובר פה על אחוז החסימה, אני רוצה להרגיע לך, יש תמיכה אדירה בישראל ביתנו, אנחנו גם, יש פנים חדשות במפלגה, ולכן מה שאנחנו עושים, יש לנו תמיכים פנימיים שמעידים על מצב אחר לגמרי, מאשר מוצג בסקרים, למשל כמו אתר וואלה, שעושה סקר תוך שעה וחצי, מפרסם איפה הם לוקחים. יבגני,
יבגני סובה, אנחנו לא רוצים לגלוש לתעמולה, אנחנו נאחל לך כמובן בהצלחה, אולי חבר הכנסת יבגני סובה, תודה רבה. תודה לך. טלי, כמה את מודאגת בבוקר הזה מהאיחוד בין גנץ ללפיד, שכנראה זה יבוא על חשבון כולנו? תראי, אני לא יכולה להגיד דואגת ומודאגת, אני חושבת שבאמת משהו מעניין קורה במפה הפוליטית, אין ספק שכולנו היום מרותקים, וכל פעם שומעים חדשות מה הדבר הבא החדש שאנחנו נשמע ונראה. כן, זו סיטואציה שאנחנו צריכים גם ללמוד איך אנחנו מתמודדים עם זה, אבל יחד עם זאת, אני לא חושבת שזה מסכן את כולנו, כי שוב אני חוזרת ואומרת, כולנו עדיין נמצאת בצד ימני של המפה, אנחנו לא נמצאים בצד שמאל. אבל אתמול נדמה לי שכחלון צוטט בערוץ 2, כאומר שהוא יתמוך בבני גנץ. אני לא שמעתי את זה, okay. אני יודעת שכחלון כל הזמן אמר שאנחנו עם נתניהו ואנחנו נתמוך בנתניהו, אנחנו נמצאים, אגב, אם אנחנו מדברים על, על המפלגה החדשה שכמה אני שמעתי כחול לבן, כך, כאילו שם נותנים להם, אנחנו עוד לא יודעים ולא שמענו בכלל מה האג'נדה שלהם, הם לא מדברים בשום הפלת נושא, הפלת נתניהו, אז זה בדיוק, אבל אנחנו לא, אנחנו לא במשחק הזה, אנחנו לא מחפשים להפיל נתניהו, אנחנו לא מחפשים בכלל להפיל מישהו, אנחנו מחפשים לפעול למען אזרחי מדינת ישראל. תגידי, אני באמת, כחלון אפשר להגיד, הצליח פחות או יותר בכל מיני דברים, אבל הוא באמת... הצליח, קודם כל הצליח, לא, בהרבה דברים. אוקיי, וגם הרבה הצלחות, ואיך זה שהציבור לא גומל לו על כך? שאלה טובה, אנחנו כל הזמן חושבים על זה, וכל הזמן לא מבינים באמת, אבל בואו לא נשכח, שיש עדיין יותר מ-30% מהציבור שלא החליטו למי להצביע. ומחויבתנו בתקופה הזאת, שאחרי שהכל עכשיו יירגע, וכולם יבינו מי המפלגות ומה המפלגות שירוצו, כי באמת, אני אומרת, כל בוקר אנחנו נולדים עם מפלגה חדשה. אגב, אנחנו גם חווינו מה זה מפלגה חדשה בקדנציה הקודמת, וראינו איך אנשים... כן הולכים לכיוון החדש, אבל אני מאמינה שהכל יירגע, נכון, אני מציעה שנחכה קצת. והיום בערב כולנו מגישת הרשימה רצה לבד, את ברשימה? אני ברשימה בהחלט. באיזה מקום? כשאנחנו נציג את זה גם את תדעי, אני לא יכולה להגיד דברים שעוד לא. אני יודעת. אוקיי, טוב, פחות את יודעת. אני יודעת. את נשארת איתנו, אנחנו עוברים לנושא אחר לגמרי, ואנחנו עוברים לנושא אחר לגמרי. נדמה שדבר לא נלמד ממקרים רבים שנחשפו בתקשורת בכל הקשור להתעללות בקשישים בבתי האבות. השבוע נחשפה פרשה חדשה ומזעזעת שבה סוכן משטרה סמוי גילה מסכת התעללות קשה בבית אבות סיעודי בנס ציונה, שכללה סתירות וגרופים. לנושא הזה כמובן נשארת איתנו חברת הכנסת פלוסקוב, ואנחנו מצרפים גם את אניס ביידה. אלן. וגם מצרפים את פרופסור יצחק בריק. שלום, צהריים טובים. צהריים טובים. כן. מה אתה יכול להגיד לנו עוד על הפרשה בהשתלשלות שלה? זה נחשף לפני כמה ימים? כן, אני מרשה לעצמי, אבל גם קודם לפתיחה לומר שאני מאוד מקווה שבתוך כל המורמה הזאת שמתחולת לרגעי דיינינו ברכבי המפלגות, גם יתייחסו למצע שלהם ולאזרחים הוותיקים במדינת ישראל. אז אני אגיד לכם... בגופו של עניין, איך... שמעת כבר תוכניות? עוד לא? כן, בוא נאפשר ליצחק, כן. לא. כן, אפשר לקוות שהם... כן, התייחסו לזה. אבל לעניין עצמו... טוב. לעניין עצמו. קודם כל, אני חושב, זה דבר חמור ביותר. להתעלל בחסרי ישע, זה פשע שאין כמו, ומי שאכן מבצע דבר כזה, הוא ראוי לעונשים חמורים ביותר. אבל אנחנו צריכים גם לעשות את הכל כדי למנוע מראש את הדברים הללו. ויש קצת אמצעים, אבל לא הרבה אמצעים, משום שבדרך כלל הדברים הללו נעשים מאחורי דלתות סגורות, וקשה מאוד לזהות אותם. אז עמדה לה פרק שאלת המצלמות בחדרים. אני מלכתחיל הייתי נגד זה, אני מוכרח לומר לך, כי זה פוגע בפרטיות, וזה באמת לא דבר ראוי. אבל מסתבר שזאת, במקרים רבים, זו הייתה הדרך היחידה שבה גילו את ה... את ההתעללות בזקנים, ולכן צריך להכניס מצלמות באמת בחדרים כדי לשמש בזה כאמצעי מניעה. גם בנושא הפיקוח, אני חושב שצריך, הפיקוח צריך להתבצע בצורה הרבה יותר רצינית ממה שהוא מתבצע היום.
אני שומע את הבעיות של המחסור בכוח אדם וכו', אבל חייבים לתת לזה תשובה. אבל צריך בצד זה גם להגיד עוד דבר מאוד חשוב. שהמטפלות והעובדים במוסדות הסיעודיים עושים עבודה קשה ביותר. והאנשים הללו, רובם הגדול, עושים את זה במסירות נפש ובמאמץ לא פשוט, גם מבחינה נפשית וגם פיזית, וצריך לדעת להעריך את זה. זה שישנו קומץ שהוא מתנהג שלא כראוי, צריך להוציא את התפוחים הרקובים הללו מה... ויש לך, יצחק, הסבר לזה שאנחנו רק לפני שנתיים נחשפה פרשה מאוד מזעזעת בצפון, וזה חוזר על עצמו. זאת אומרת שלא כך הלקחים לא כל כך יושמו, והדברים האלה כנראה קורים גם עכשיו במקומות אחרים. נכון, נכון. אז אני לא יודע אם אפשר לומר את המונח חוזר על עצמו, כי זה לא באותו מקום, זה לא אותם אנשים. אבל זה קורה, זאת אומרת, שאנחנו לא הצלחנו למנוע את התופעות הללו, וצריך להמשיך לעשות מאמצים רציניים כדי למנוע את התופעות הללו. גם בבחירת האנשים לעבודה, זה דבר לא פשוט. אנחנו גם חווים מחסור בכוח אדם, וכנראה בגלל זה מוסדות גם מתפשרים על עובדים פחות טובים ונאלצים לעשות זאת, וזה מצער. אז התשובה היא כמובן תשובה מערכתית, הרבה יותר גדולה, יושבת על ידך חברת הכנסת טלי פלוסקוב, שמשך שנה שלמה עסקה בנושא של הכנת תוכנית אב לאומית לזקנה, לשמחתי הייתי שותף לזה, והבחירות קטעו לנו את המהלך הזה לפני סופו, אבל זה מה שצריך, צריך תוכנית אב לאומית להתמודדות עם ההזדקנות והזקנה, כדי שלאנשים הללו תהיה איכות חיים טובה יותר ובטוחה יותר. יצחק בריק, תודה רבה לך. תודה על הדברים האלה. אנחנו חוזרים אליכם. אני, אתה קודם כל הזכיר בצדק בריק את העבודה שלך כמחוקקת בנושא הזה, אבל אני, אתה זרקת קודם מהרה, זה לא יקרה. אני מסכים. יושבת לידי, במקרה הבאת לידי את האישה היחידה שחשבה שצריך לעשות תוכנית לאומית בנושא הזה. אבל בוא נדבר על זה. בשבילך התשובה היא מרובדת. אחד, אנחנו החברה, ישראל היא המדינה הצעירה ביותר בתוך מדינות ה-OECD. אנחנו צריכים לשים את זה על השולחן. אנחנו חברה צעירה. כחברה כזאת, אנחנו בשנים האחרונות פיתחנו מקצוע אקדמי, גרנטולוגיה, שבעצם מתייחס כלל לנושא הזקנה במדינת ישראל. הנושא הקריטי והאקוטי פה, שזה לא עומד על סדר היום שלנו, זה מגוחך שחברת כנסת יושבת, בונה תוכנית, עכשיו זה מגיע לבחירות, אוקיי, היא שנה עובדת על זה, מה זה משנה? אז רגע, באמת, את חברת הכנסת פוסקוב, איפה זה עומד? עכשיו, עוד דבר קטן אני אוסיף ברשותך, תראי, מה העניין? אנחנו הרי מסתכלים על החברה הישראלית, כמו שרשרת, חוליות, החוליה הכי חלשה, פק לפח, החוליה הכי חלשה לפינה, זקנים, ילדים, מערכת חינוך נפסדת, מערכת טיפול בזקנים נפסדת. סדת. אנחנו גם השתננו, כי כשאני הגעתי לישראל ב-1971, לא ראית מסתובבים אנשים עם זקנים בכיסא גלגלים. אנחנו חברה מזדקנת. מערך בתי אבות מסודר. הגיעו גם מהגרים מברית המועצות, מהגרים מאתיופיה ומהגרים ממקומות אחרים. עולים מברית המועצות. אוקיי. בגילאים יותר מבוגרים, אמרתי, מהגרים זה מהגרים בכל מקרה. השיפוט הוא לא נורמטיבי. אוקיי. הגיעו. ומה שעשתה מדינת ישראל, מדינת ישראל יתרה את עצמה, אמרה, לכו תמצאו בשוק. אז רגע, בואו נראה, מה היה בתוכנית, באמת, תוכנית מאוד מתקדמת. נכון. שלמדת אותה, והיא מומחים, וזה תקוע, אנחנו נכון? אנחנו עשינו עבודה מאוד רצינית, באמת. כן, אם כנסת הייתה מחזיקה מעמד עוד שלושה חודשים, עובר. זה היה גם מקבל אישור במליאה, כי אם אני מאוד רציתי לסיים את כל זה? העבודה הזאת כאישור במליאה. התוכנית הזאת היא מוכנה. אנחנו עכשיו בדיוק כרגע, כן, בכל אופן מדפיסים את כל התוכנית הזאת, היא לא עברה אישור המליאה, אבל כן, היא מוכנה. בתוכנית הזאת יש 13 עיקרים, כל הנושאים שקשורים לזקנה. אני הפכתי להיות לאיש מקצוע בתחום, אז אני חייבת להגיד לכם. גרנטולוגים, שמעתי. כן, כן, בזכות האנשים כמו פרופסור בריק ועוד הרבה כמוהו. מה שצריך לעשות, אם אנחנו מתייחסים לנושא של בתי אבות, תראו, בבתי אבות יש מצוקה מאוד גדולה. אחד, זה כוח אדם. שתיים, התעריף שמשרד הבריאות נותן לבתי אבות
הוא לא הוגן. הוא לא הוגן. כל עוד האנשים האלה יקבלו שכר כל כך נמוך, ויעבדו יותר משמונה שעות ב-MMA. אבל זה, למה הם נהיים כאלה חיות אנוש? הרי תשימי לב, זה הם לא חיות אנוש. לא, למה אבל? יש בכל... הם אנשים טובים. אבל תקשיבי, תנסי לעבוד 12 שעות באותה מצב. יש שחיקה שאתה מגיע לנקודה מסוימת, שאתה לא מסוגל להכיל יותר. מדינת ישראל נערה את עצמה מכל הטיפול בגיל השלישי. מדינת ישראל אמרה, אתם בצד אחד, אנחנו בצד אחר. בתי אבות, אנחנו ניתן להם להירקב ולהיסגר. אל תשכחו, רשת בתי אבות משען הייתה לתפארת מדינת ישראל. נכון. אנשים אהבו את המקום הזה. היום פתאום, אם יש לך המון כסף, אתה הולך למה שנקרא דיור מוגן. נכון. ואז פתאום נוצר, את יודעת, הסוסייטי הולכים עם רופאים צמודים, אחיות, הכל סבבה, בריכות, מאוד נחמד. ובעצם, מה שהעיסוק שלנו הוא בעצם באוכלוסיות היותר מוחלשות. וזה לא פייר. כי מדינת ישראל... אני מסכימה לגמרי. אני לגמרי מסכימה, אני רק רוצה להגיד שוב. אם אנחנו מדברים על בתי אבות, אנחנו צריכים מיד להכניס 1,500 אנשים כוח עבודה עובדים זרים. מיד. אין לנו ישראלים שמוכנים לעבוד בתנאים שאנחנו מציבים להם. זה מה שקשור לבתי אבות. אבל יש לנו עוד הרבה נושאים, ואני לגמרי מסכימה איתך. וזהו, אז מה שלנו פשוט מתכווץ, אבל רק משפט אחד. אני חושבת שבממשלה הבאה חייב להיות משרד שמטפל אך ורק במיליון אזרחים של מדינת ישראל, והם אזרחים בתיקים. אני רק אוסיף משהו פשוט. בקצרה אני? הגיל, מה שפעם התנהגנו, התייחסנו אליו כגיל הפנסיה, זה כבר לא עומד ככה. זה לא זה, נכון. אנשים הם פעילים, אנשים יש להם מה לתרום. אני אתן לך דוגמה מאוד פשוטה. מערכת החינוך שלנו שעומדת בפני שבר ומשבר. קחו את האנשים המדהימים האלה, שחלקם היו מורים. הניסיון שיש לאנשים האלה, בואו כמדינה, ביום כזה, אחד הנושאים המשמעותיים, הלוואי וזה יעלה גם על סדר היום, לא יקרה לצערנו. אנחנו נצא עם התוכנית שלנו בקרוב. תודה רבה. חברת הכנסת טלי פלוסקוב, תודה רבה. היום נדע באיזה מקום את ברשימת כולנו לכנסת. ורגע לפני סיום, קצת היסטוריה, לפני 70 שנה נערכו הבחירות הראשונות בישראל. כדי ללמוד קצת יותר על ההבדלים בין אז להיום, אנחנו הזמנו לפה איש יקר, מנהל מוזיאון הכנסת, דוקטור משה פוקסמן, ואנחנו אומרים לו צהריים טובים. איש יקר, כי אתה בונה בימים האלה ממש את המוזיאון, נכון? מוזיאון הכנסת. וכל הזמן אתה מוצא אוצרות, נכון? יצא לנו לדבר פעם, וזה מרתק. נכון, וגם הפעם אנחנו באמת 70 שנה אחרי, אבל אם היינו הולכים 70 שנה אחורה, היינו מגלים אותו דיון, למשל, הבית היהודי, אותו דיון במפלגת המזרחי, ששוקלת האם להתאחד עם המפלגות החרדיות, עם אגודת ישראל ופועלי אגודת ישראל, ובדיוק 70 שנה אחורה, אם היינו הולכים, היינו רואים אותו דיון, אותם עמדות, רק אנשים שונים שאומרים... אותם עמדות? אותם עמדות, כי אנשים אומרים, זה לא, אתם רוצים להתאחד, הרי הם רוצים להתאחד עם עוצמה, הם רצו להתאחד עם אגודת ישראל כדי לא לאבד קולות, כדי לעבור את אחוז החסימה, אז לא היו סקרים, הם לא ידעו בדיוק מה מצבם, ואנשים אמרו שם, אבל סליחה, הם לא עמדות שלנו, הם חרדים לא ציונים, אנחנו הציונות הדתית, אנחנו נושאים בגאווה את הדגל הציוני. גם בשמאל, אנחנו רואים היום את הנושא של מרץ ומפלגת העבודה, אז גם בשמאל, מפם, שאז יצגה את הימים המם של מפם הפך להיות מם של מרץ, שאפרופו הרשימות וזה, גם אז הם דנים האם באמת אפשר להתאחד בין אחדות העבודה, לשומר הצעיר, לא לאבד קולות, אותם ואיך הם עמדות. עושים את זה? אין להם סקרים, אז מה, להם סקרים, מה האינדיקציה? הם באמת הכל, הייתי אומר, הולכים בעלתה, הולכים בחושך, הם לא יודעים, אבל הם מחליטים שבאמת האחדות כדי ללכת על הסייף סייד. אז אנחנו רואים גופים, למשל, כמו שאמרתי, הציונות הדתית, מתחברת פעם ראשונה ואחרונה עם החרדים והולכת לחזית דתית מאוחדת, אנחנו רואים את השומר הצעיר באחדות העבודה שמתאחדים ביחד כי מפחדים, לא יודעים מי ייכנס ומי יישאר בחוץ ומקימים את מפם ורצים ביחד. יש עוד הרבה מאוד דוגמאות שמזכירות. יש אז מרכז פוליטי? יש מרכז פוליטי. מי הוא המרכז? מרכז פוליטי שהוא היה יושב, זה גם לא כך מהיר, אין, את יודעת, אין טוויטרים, כן. אין אימיילים, אלא המרכז מתכנס, דנים בזה. ואחרי יום שקוראים בעיתונות מאוד. המפלגתית מן הסתם, מה החליטו באיזה כן. ישיבה, באיזה ועידה. נכון, נכון? ואז גם הייתה ועדה מסדר. אבל אז הסיפור של הגושים, שהוא מאוד התקבע פה בעשור האחרון, היה קיים אז? היה קיים אז, וגוש הימין הזה היה, הגיע למספר, חסר התקדים של 21 מנדטים, גוש, הייתי אומר, מאוד מצומק, שכלל את הציונים הכלליים ואת תנועת החירות, ורק מפם וביחד עם מפאי,
היו למעלה מ-67 מנדטים. אז אין ספק שאומרים שבאמת הלכנו ימינה, זה נכון? זה נכון. אם אנחנו מסתכלים מבחינה של הגושים ומבחינה באמת של המפלגות, אנחנו רואים למעשה לאט לאט שינוי מגמה שמתחיל מיד אחרי הבחירות הראשונות, שהונה והוא בעצם נשבר ב-77, כשפעם ראשונה אנחנו רואים שיש רוב לגוש הימין דתיים על פני גוש השמאל. זאת אומרת, זה בעצם איזשהו תהליך שאפשר ממש להצביע עליו. כן, ממש אם עושים גרף, את רואה פשוט מאוד שני גרפים, אחד עולה ואחד יורד, הם נשברים ב-77, והם בדיוק שנים כאילו. ועכשיו, למשל, מפלגות ערביות לא היו אז. נכון, הייתה אז מפלגה ערבית אחת, שהייתה מפלגת לוויין של מפאי. איך קראו לה? קראו לה מפלגת הקדמה וכו', ומי שעמד בראשה זה היה דוד של חנין זועבי. סייף הדין הזועבי, שהיה אז אדם מאוד, הייתי אומר, ערבי ציוני, הוא היה סגן יושב ראש הכנסת הראשון מטעם באמת הסיעות הערביות, והוא היה הערבי הראשון שניהל את ישיבות הכנסת מכס יושב ראש, והוא למעשה עמד בראש המפלגה. ויש גם כל מיני אמצעים כאלה, פיזיים שאתם אספתם? כן, יש כל מיני באמת כרזות וכל מיני בדקים, וכמובן שהכרזות הזו יהיו הרבה יותר מצוירות, הרבה יותר ערכים. טוב, כשאתה בא לפה בפעם הבאה ואתה מגיע לפה, תביא איתך כמה כרזות. בהחלט. משה פוקסמן, מנהל מוזיאון הכנסת שהולך ונבנה, תודה רבה. תודה. שלום בנות. שלום בת, מה שלומך? בסדר. את רוצה להתאחד איתנו? לרשימה הגברית המתהווה, אנחנו מפלגת נשים. אז בנות המזנון שלנו היום, מוריה קור ונילי רייכמן שחזרה. מה על השולחן? ארבעה גברים מסוכסים. אין מקום כמעט על השולחן, בדיוק. הולכת להיות רשימה מהממת, רשימת כחול לבן אגב. כן. לרשימה שלנו יקראו סגול ורוד, כי זו רשימה של בנות. יש שם מיליטריזם ישראלי, מיליטריזם ישראלי ומיטלס מנדי. נבחן מדוע ציפי לבני לא חלק מהאיחוד החדש הזה. וואלה. איך המקובלים חיכו שהם עדיין תחויית לב. וכשאתם מהירות אגב את התמונה הגברית הזאת של הרביעייה. האמת, מה זה עושה? קצת פח. אני חייבת להגיד לך שגם בראש הליכוד יש רביעת גברים אשכנזים וסבלות. אבל לא, בליכוד, לא, האמת שבליכוד רואים גבר אחד, כן. אין, אתה לא רואה את ה... בליכוד יש אחד ואין בלתו, כמובן. אבל כשאתה רואה את העוצמה הגברית הזאת, שלושת הרמטכ"לים ו... עוצמה גברית מול עוצמה יהודית, זה בהחלט יוצר פה שני... על התווך הזה אנחנו נדבר כנראה היום, על תמונת היום, כמובן, תמונת היום של... החיבוק. של החיבוק. אבל היום עוד לא נגמר. היום רק מתחיל. כן. היום בעיצומו עד 10. Mm-hmm. טוב, אז אני משאירה לכם פה את האולפן. מוריה קור, נילי רייכמן. ואנחנו סיימנו. תודה לתמי שמע על התרגום לשפת הסימנים. תודה לכם שהייתם איתנו. מיד אחרינו, כאמור, המזנון, מוריה קור ונילי רייכמן. להתראות.